אייל גולן הוא מבקר המוזיקה דודי פטימר פרסם בימים האחרונים באתר ננה 10 ביקורת לא מחמיאה על האלבום שלו של גולן. בין השאר הוא כתב שאלבום נטול פוטנציאל לקלאסיקות שיש בו שירים מביכים ונוטים לבכיינות יתר, וטעה האם אייל גולן איבד את זה והוא כבר לא המלך של הזמר הים תיכוני. לא פשוט להיות פשוט שם האלבום ולא פשוטות בכלל בלשון המעטה, היו תגובות שקיבל פטימר לביקורת שכתב, קיבלתי איומים על חיי, הוא אומר לנו. קיבלתי אס-אמסים ומכתבים לפרטי, עליהם רשום, השבוע אתה מת, נאנוס אותך ונרצח אותך, אייל גולן המלך ואתה זיכרונו לברכה, אנחנו נרצח את הילדים שלך, נהרוג את אשתך, מי שמקלל את אייל גולן שקול כמת בעינינו, כל מיני דברים כאלה. אני בשוק שביקורות צריכות להגיע לרמה כזאת של אלימות מילולית ופיזית. כמובן, ננה 10 ואני פנינו למשטרה, חלק מהמאיימים הותרו דרך כתובת ה-IP, וחלק עדיין לא, אבל זה בתהליכים. מחברת ליאם הפקות שמייצגת את אייל גולן ואף נמצאת בבעלותו נמסר, אנחנו בליאם הפקות הופתענו מאוד לשמוע על המקרה המזעזע והעצוב, ומגנים כל אלימות מכל סוג שהיא, כל ביקורת מקובלת עלינו. בעניין אחר,